אז איסורים שבאים על האדם, למה באים על האדם? הקדוש ברוך הוא רוצה להמלל מישהו? לא. יש איסורים על עם ישראל, באים. הקדוש ברוך הוא רוצה להמלל אותם? לא. תדעו לכם, יש אג'נדה בעולם. האג'נדה הזאת נקראת אג'נדה 2030. מה זה אג'נדה 2030? זה תוכנן עוד מימי הנאצים. יש את הבבונים החופשיים, הבונים החופשיים. מה זה האג'נדה הזאת? האג'נדה הזאת התחילה בסוף שנת 2019, נכון? אני לא טועה? סוף שנת 2019, חודש עשירי, חודשיים לפני שנת 2020, אנשים חושבים שיש שקט עכשיו תעשייתי, זהו. עבר הכל, אנחנו בגן עדן של שוטים, אפשר לצאת למסיבות, אפשר ליהנות, אפשר לעשות חפלות, אפשר לעשות כל מה שרוצים. הנה, מה אתה רוצה? הקורונה עברה, הגזרה הקשה הייתה, נגמרה. לא. תדעו לכם, כל מה שהלך פה בשנתיים האחרונות, הם עשו פשוט דבר שנקרא ניסוי כלים. מה זה ניסוי כלים? הם אספו אותנו, הם אספו את כל המתנגדים, הם למדו את השיטות של המתנגדים, הם בחנו אותם היטב, איך הם באים, כיצד הם מתנגדים, באיזה דרכים הם באים, איך הם מדברים. זאת אומרת, אלה היו שנתיים של חקירה וניסוי כלים על הציבור. מה הם מסוגלים לעשות? עד כאן הם מוכנים להרחיק לכת. זה היה ניסוי כלים. בדקו את הציבור. כדי שבעוד שנה, חצי שנה, אני מקווה שזה לא יבוא, יבוא משהו גרנדיוזי, הם ידעו לשתק את כולם. וזה בדיוק מה שעושים עכשיו. הם לאט לאט מחדירים את הכפירה בכל המקומות. אותו דבר, אתם נוסעים, אני נוסע על כביש החוף לשיעורים. חומות מצד ימין בונים. כמה כסף? איפה כסף? אתם יודעים איזה כמויות של כסף? עתק! און עתק! על מה? למה אתה צריך חומות? אלא הולך להיות כאן ערי 15 דקות. מישהו שמע על זה? זה כבר בפועל, זה מציאותי, אפשר לראות את זה בסין, באוסטרליה, ויש בזה עוד כמה מקומות. עכשיו, כמו שאנשים, יש אנשים שבאמת מתעוררים, מבינים, אבל יש את האנשים שיגידו, לא, זה לא, זה קונספירציה וקונספירטורים, וכל המילים המיותרות האלה, אבל צריך לדעת, רבותיי, שזה מה שקורה. ואני אומר לכם את זה לא בשביל להפחיד אתכם, אלא בשביל שתהיו מוכנים, והמוכנות שלנו במה צריכה להיות? אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם. זהו, אנחנו בשם השם. אלה ברכב, אלה בסוסים, רוצים, קמים עלינו לחלותינו, עושים לנו דברים לא טובים, מכניסים לנו כפירה. הרי כל עניין הכפירה שלהם בא בשילוב עם המדע. תמיד בשילוב עם המדע. האנשים לא מבינים, הולכים לשיעבוד, עשו ניסוי כלים, בקורונה הבאה, במגפה הבאה, נגמר, לא תוכל להתחמק, אין, לא תוכלו. אם, אה? מורידים את השלטר. מורידים את השלטר. לא, מכניסים להם גם שעושים שעונו מים לשבת, כאילו, לחרדים. מי שרוצה שעונו מים לשבת. זה יותר בעיה אצלהם, דיבר איתי מועל, אמר, איפה הבריתות שהיו לי לפני 3 שנים? איפה, מועלים מדברים איתי. איפה הבריתות שהיו לי? כל יומיים היה לי ברית. היום לא מתקשרים, מה קרה? הבריתות ירדו. מאיפה זה בא? כמה חולים, כמה מרונים, כמה סובלים. תלמיד שלי, אחד מיבנה, לא פה, לא, הוא לא נמצא פה. הוא יוצא לשידוכים, והוא רוצה לצאת עם בחורות לשידוכים. ואמרות לו, מחילה, אני... אז אמרה לה, אני לא יכול. היא אמרת לו, עזוב יכול, לא יכול. יש דרך להוציא ממני את הדבר הזה? היא בוכה, אני סובלת יסורים מאז. אני לא מדברת על זה, אבל אני אומר, סובלים, אנשים סובלים. בחסות מי? אותם אלה שנתנו. אה? מלא מלא דברים, אז חבר'ה, תסתכלו קדימה, ואל תחשבו את המצב המדומיין הזה שהכל טוב, ואתם נוסעים ברחובות והכל זה, תסתכלו קדימה, תראו מה אפשר לעשות, כל אחד יתכנן לעצמו, כל מה שיכול לעשות בדברים הגשמיים, וברוחני לבקש מהקדוש ברוך הוא, עזרה, לפני שיצאתי לפה, לומדים גמרא אצלנו בבית הכנסת, אמרתי להם, חבר'ה, במה אתם מתעסקים? אמרו לי, במה אתם מתעסקים? תבקשו גאולה, כל אחד פה עומד בתפילת 18, מה מבקש? פרנוסה, תחסל לי את המשכנתה, תחסל לי את הזה, תסדר לי את זה, תסדר לי את זה. כמה אתה מתפלל על עירת שמיים? כמה אתה מתפלל על משיח צדקנו? כמה אתה מתפלל על בית המקדש שיהיה? כמה אתה מתפלל שיהיה טוב לעם ישראל? אז מה, רק אני ואני, אז לא היה לך משכנתה. תהיה עשיר, מיליונר, תמות עם כל הכסף? לאן ילך כל הכסף? למאהבי אשתך, אומר רבנו בחי בן פקודה בשער הפרישות. כל הכסף שלך שאתה עמלת עליו, מי ייקח אותו? המאהב של אשתך, אחרי שתמות מן העולם. אז אם לא נבקש עירת שמיים, מה נבקש?
אחד הדברים האלו צריכים לדבר עליהם, להפיץ אותם, ואנשים מתעוררים, ויש פה, אפשר למשה לספר, יש פה אחד יושב פה משה, אתמול שלח לי, לפני יומיים, שלח לי הודעה מרגשת, שמשמור אותו, איך אמר בטוב, שאותיו בנעימים, הוא כפול ממני בגיל, ולא ציפיתי שנצליח לעורר, אני לא ציפיתי שאנשים בגיל של אבא שלי, שיותר קשה לשנות אדם בוגר, מאשר צעיר, שהוא בא עם ידיעות וכו' וכו', משה שולח לי הודעה, הרב, אתה לא יודע מה עשית לי, שינית לי את החיים, ואני הבנתי, ויצאתי מהמטריקס, והכל אני רואה אחרת, ואני מפיץ, והנה הוא פה, והוא בא היום לשמוע את השיעור. למה? אנשים מבינים, מבינים איפה חייתי, ויש לי חיים חדשים, נולדתי מחדש. אנשים מספרים, נולדנו מחדש. למה? כיף לצאת משיעבוד. זה קודם כל לצאת משיעבוד רוחני. כיף, באמת. זה אחד הדברים שמשה אמר לי, תודה רבה משה, שימחת אותי מאוד. זה לא רק, כולם כותבים לי תורן לתורן, אבל אתה, בגיל שלך, להגיד את המילים האלו, צריך אומץ, חוזק, והשם ישמח אותך ששימחת אותי. תודה רבה לך. אתה בורח בכל מכל כל. תודה רבה. אתה עברת שינוי רציני, אה, משה? אני מרגיש מה זה, טהור ונקי. הנפש מקבלת משהו אחר. איזה יופי. שומעים לך אחרים שאתה אומר להם? גם כשמפסיקים לאכול לבלות לטרפות זה אותו. זה ודאי. ממש. גם תאוות נשים יורדת. אבל מה שאתה מתנקן מהשקר, כל מה שנכנס נשאר טהור, לא מתלכלך מהג'יפה הקודמת. אז מה אתה אומר לקהל? תפסיקו לאכול נבלות וטרפות. כל מי שאוכל פה בשר ועוף, תפסיקו לא מחר, עכשיו. עכשיו, עכשיו להפסיק, אין צורך לאכול. אלא אם כן אתם שוחטים, פרטי, למה לא? אני לא אומר שאסור לאכול בשר. עכשיו שאמנון מינלר לא יפרסם עליי דברים. כל הזמן כותב, עושה את חן כהן בקצר, קניבלים. מה זה קניבלים? יש איזה אחד ברסלב.